בצד השני אפשר לדבר בחוסר ביטחון, ואפשר לדבר בביטחון מלא, אוקיי? זה משהו שצריך להקשיב לו, אוקיי? איך אני נשמע מהצד השני? זאת אומרת, כשאני מדבר, האם אני מקרין ביטחון בתדר שלי, או שאני לא מקרין ביטחון? אני בעצם לא בטוח כל כך, הרי אמרתי שהמסר הוא חשוב, אבל כל מה שעובר מאחורי המסר הוא עוד יותר חשוב. כלומר, התדרים שאתם מדברים לאנשים אחרים, הם בעצם עושים שוני גדול בתפיסה שלו של מה קורה מולו עכשיו. האם יש פה מישהו שיודע על מה הוא מדבר, או שהוא מבלבל לי את המוח. המסביב הוא חשוב מאוד. אז איך קוראים, אנחנו הגענו לנושא של מיומנות תקשורתית, שזה חלק מהאנרגיה, אני זוכר? איך קוראים לאדם שמוכן לפתוח בך? אמרנו, מקשיבים להקשבה אמיתית, לא כאילו ישר מרגישים. כשאתה מקשיב למישהו ואתה אומר לו, כן, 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 רוצה לתבין שהוא יודע. מזדהים איתו. אני אראה לכם איך זה מתבטא בהזדהות, אוקיי? איך בעצם אפשר להפוך את הכלי הזה לכלי שעובד בשבילך. מספרים סיפור קטן, הדרך הטובה ביותר לשבץ זה לספר סיפורים, עוד יותר לילדים, סיפורים הם משהו שנותן יותר פוקוס בהקשבה, אוקיי? סיפור זה לא מגילה, זה 2-3 שורות, זה סיפור, אוקיי? וחייכים, כולנו אוהבים אנשים חייכים, אני גם אוהב לחייך, כאילו, לא להיות, להשתדל, כאילו, סבורי פנים וחרוצים, כשאנחנו מחייכים, אנחנו גם מעבירים את זה לצד השני. אנחנו מעבירים את הצד השני, זה מדבק. מאמינים באמת ובתמים שאנחנו אנשי בשורה ואנחנו בסוג של שליחות. אוקיי, יש כאלה שאומרים שליחות זה מה אתה עכשיו לוקח לשליחות? סוג של שליחות קטנה, להפיס את הבשורה של מיילון, זה סוג של שליחות מסוימת. אוקיי, אז פתיחה שאינה מולצת. ברגע שאתם מתחילים את המשפט ושמע, אני משווק או מוכר את המזון, באותו רגע הפכתם להיות אנשי מכירות. השתדלו להימנע מהמשפט הזה ונסו יותר להשתמש בסיפורים. אני גם אתן כמובן דוגמה של סיפור, ותזכרו את זה. אני יכול להגיד לכם שגם לי מתפלאים לפעמים, ואני אומר, אני עכשיו משווק מזון וזה פחות טוב. זה פחות טוב, מה יותר טוב? דיברנו על מה שדיברנו, על הדברים האחרים, ואגב, מה אתה נותן לכלב שלך לאכול? לחבר, תשובה כלשהי, לא משנה. הנה סיפור, וואלה. גם אני הייתי לא מזמן נותן לכלב שלי את המזון הזה, אבל לא מזמן יצא לי חבר מזון איכותי ביותר. הוא יותר איכותי מאיקונובה ופופלה ואחרים, במחיר נמוך יותר. ככה אני חוסך הרבה חוסך, אם דגש חוסך, ככה אני חוסך הרבה כסף, ונותן לכלב מזון איכותי יותר. ואז זה שותק. אוקיי, סיפרתי סיפור. זה סיפור קצר של כמה שורות, אבל זה סיפור. מה קרה בסיפור הזה? קרו כמה דברים. הוא יצא אני לא מטרגט אותו, אוקיי? אני מספר לו סיפור על שני אנשים שהוא לא קשור אליהם. חבר שלי ואני. אתה לא מטרגט? סליחה? אתה לא מטרגט? הוא לא הטרגט שלי. הוא לא מרגיש כאובייקט שהולכים למכור לו משהו. תזכרו את הכלל הזה, אנשים אוהבים לקנות, הם לא אוהבים שמוכרים להם. אוקיי, בדברים שהוא שומע סיפור. שהוא שומע סיפור מסוים שקרה, והוא לא קשור לסיפור, הוא רוצה לקנות. אבל אם זה שניהם, וזה אומר לזה בוא תקנה, לא טוב. שמעתי סיפור, נשמע מעניין, אני נכנס מהצד. אוקיי? זו הבחנה מאוד מאוד חשובה. אנשים אוהבים לקנות, הם לא אוהבים שמוכרים להם. זה דוגמה לסיפור. לא ארוך, נכון? סיפור קצר. יש פה איזה מחירה, אתם מרגישים פה את המחירה? אני לא מרגיש את המחירה. אתה מרגיש מחירה פה? שאת רוצה את השייעה, זהו, אבל המחירה תבוא עוד רגע. עכשיו, שיש שתיקה, זה גם נתקע, אנשים לא אוהבים לשתוק. אוקיי? כשהם מדברים, רוב הפעמים מחברים לך מה זה המזון הזה. ושהוא שאל את השאלה, אתם ניצחתם במשחק. ברגע שהוא שאל את השאלה מה זה ואתם רק עונים, כללי המשחק השתנו והוא אוהב לקנות. אתם לא מוכרים לו, אתם רק עונים לו על שאלות. הוא רוצה את המידע. זה כלי מאוד מאוד פשוט. ספרו סיפורים. לספר סיפור זה הכלי הכי משמעותי במכירה. הכי משמעותי. אנשים אוהבים את זה. הם לא במשחק, הם רק צופים מהצד. הם רואים מה קורה. הם ירצו להיכנס, הם ירצו לשמוע מה זה. אתה חוסך ואני לא, אותי דופקים ואותך לא, אני רוצה לדעת מה זה.
אוקיי, אבל איך זה מתפתח מפה? אוקיי, אז אני מפה... לא מעניין, כי מפה אתה עכשיו, מהשלב הזה נהיית איש מכירות. ואז רגע, אז כל הזמן ניסית למכור לי את המחיר שלך. קודם כל זה מה שעובר לך בראש. ומה שעובר לך בראש, אתה מכירים את זה ישר. ישר מכירים את זה. ואם זה מה שעובר לך בראש, זה מה שהוא שומע. אני, מפה נותן ערך. אתה רוצה לדעת איך אני עושה את זה? בוא נראה לך. אתה יודע, יש לך מחלות מלאה. קח את זה, הם נותנים מחלות מלאה. אני לא נמצא בתהליך. קשר אליהם, או דבר איתם, או אני אפילו יודע שיתקשרו אליך. אני נותן ערך! אני לא מוכר! אני לא מוכר, אני נותן ערך. גם מתקשרים אליו, גם אני נותן לו משהו שיותר... אתה נותן לו כל הזמן להוביל עד שיגיד לך, חביבי, תן לי את זה, אני רוצה. כן, וזה מה שקורה. אני בשיחות שלי, אוקיי, איך מתקדמים? זו שאלה שאני שומע הרבה מאוד, איך מתקדמים? זה מה שהם אומרים לי. אני סיפרתי סיפור. כל מה שעשיתי, סיפרתי סיפור. לא תקפתי אותם. הם מהצד. הם רק שמעו איזשהו סיפור של מישהו, של חבר שלי שקיבל אותי, וזה סיפור חברים. חבר שלי בא אליי, אמר לי על זה, סיפור חברים. קוראים זה אגב בצד ג', תמיד להשתמש בצד שלישי. אני מספר סיפור על מישהו אחר. החברה היא זאת שתדאג לך. אז תמיד זה לא אני בכלל. אני לא המסר, אני לא מעניין פה. זה משהו אחר, צד ג'. אני רבתי ואני רוצה גם לעזור לך לערבי. כן, זה פשוט, או חבר שלי דרך, או מישהו אחר, או זה. ואז כשזה יוצא ממני, בן אדם, אם יש לו התנגדות אליי, או יש לו קושי איתי, גם זה הולך, כי זה לא קשור אליי. אני מספר סיפור, זה הכל. אוקיי? עכשיו אתם מבינים כמה חשוב לדרך של להעביר את המסר? זה מסתדר לך יותר מותי? כן. בגלל זה אני רוצה שתחכה קצת עם הדרך, כי אני מבין מאיפה באת, גם אני הייתי ככה. גם אני בתחילת הדרך, תראה איך אני מזדהה איתך. זה גורם לך אוקיי? נחתום פה בבקשה. אבל אולי, בסדר? כן, זה מסתדר לך, את אומרת, מה את אומרת? זה מעניין אותי, אני רואה כאילו מחשבות רצות בראש כאלה. לא, זה דיברנו על כל הדברים האלה. כן, אבל עוד פעם, למה זה טוב שאת פה? כי את ברמת הידע, גם עכשיו אמרתי ברמת הידע. לעשות את זה nature, צריך להתעסק עם זה, צריך לחשוב על זה, צריך להתאמן על זה, צריך לעשות את זה כמה פעמים כדי לראות איך זה עובד. ככל ששומעים דבר יותר, ששומעים את זה יותר ויותר, הוא באמת נהיה nature שלך. אוקיי? אז זה נקודה שקט ברור של הסיפור, יש בו הרבה, שמת לב מה קורה ב-back of the mind של האדם השני. קוראים כל כך הרבה דברים בסיפור כל כך פשוט. כל כך פשוט. ואתם צריכים להבין את המסר שלנו בצורה הכי טובה. מה יכול להשפיע לרעה על העברת המסר שלנו? אנרגיות ירודות. אם אתם ביום שקמתם על הפנים ואתם אומרים שאתם צריכים לדבר, בעצמו על זה. אתם רק עושים. אוקיי? לא יודע, כאן כולם יש להם כאלה. אני על הפנים, עזוב אותך, אני עכשיו מדבר, אני רק ירדים את הבן אדם השני, זה לא הזמן לדבר עם אף אחד. ביטחון עצמי נמוך, נתתי לכם איזשהו טיפ, ברור שזה נושא הרבה יותר עמוק ויותר שצריך להיכנס אליו פנימה, אבל זה איזושהי נקודת התחלה מצוינת לטעמי. חוסר אמונה ומוצר ההזדמנות שאנחנו משווקים, זה לא פה, כולנו חושבים שזה קיים. תשובות שליליות רבות לגבי הצגת ההזדמנות, זה קשור לחוסן שלנו, שאנחנו יודעים שאנחנו רוצים לעזור ורוצים לתת ערך, ומי שלא רוצה לא צריך. זה לא קשור אליי, זה לא קשור אליי, זה שאומרים לי לא, בסדר, לא חייבים. אני אשפר את המיומנויות שלי, על מנת שהלא הזה יצטמצם. חוסר מיומנות בעברת מסרים, עכשיו למדנו כלי מאוד מאוד חשוב של סיפור סיפורים, ששווה לעבוד איתו ולתרגל אותו, אוקיי? וחוסר מודעות לכל התהליך, שבדרך יהיה לנו קשיים, אתגרים, ושכל אלה שהצליחו וכל אלה שחשבו שניהם נכשלו, זה מודעות שחשוב לזכור אותה. כללי ברזל ומכירה וניפוץ מיתוסים. הפשט שלך, בוא נגיד בדוגמה שנתת, סיפרת סיפור, וההמשך לא היה ככה, הוא שמע את הסיפור, אמר מעניין, והמשיך הלאה. כאילו לא עצר, לא מעניין אותו. בפעם הבאה. אתה מנסה גם ככה, יהיה לך גם ככה, אבל קשה לחקור אותו. אולי פעם באה אני אביא סיפור אחר, אני משתמש. למה אני אביא סיפור אחר? שני אופציות פתוחות בפניי. יכול להיות שאני מוותר, ויכול להיות שאני אגיד לשמוע, זה מעניין אותך לשמוע גם.
אבל שימי לב איך אני אומר את זה, זה מעניין אותך לשמוע גם באיזה ביטחון, באיזה, או ש... אני יכול להגיד לו, אתה גם רוצה לשמוע? תשמע אחרת לגמרי, ואז כבר יש פה איזושהי... הטונציה, הדרך שאני אומר את הדברים האלה היא מאוד מאוד חשובה, אוקיי? וזה מיומנות, שאתה רוכש תוך כדי, בהתחלה לא תצליח, בהתחלה זה לא יהיה טוב, בהתחלה... בסוף אתה תהיה טוב, כמו כל דבר, כולנו... לא יכול להיות שזה ישקע, ובשיחה הבאה זה יקרה. נכון, זה מאוד חשוב, אצלנו בייחוד בעסק שלנו, שמע, לא מתאים לי, לא זה, אחי, בסדר, אין בעיה, שיגמר לך עסק, שיגמר לך עסק, יש גם אחריות מלאה, זה לא, אין לך סיכון. לבוא בצורה הזאת, כאילו, אין פה סיכון, באמת אין פה סיכון, אנחנו לא משקרים לאף אחד, אנחנו לא נותנים ערך, אני, כמו שהרנה בעצם מבינה, איזה מטומטם, יש לי ניסיון, למה שלא, אבל להוציא את זה, כי זה באמת ככה, לתת את זה בפרי, מה שנקרא, לא בעצירות, אלא בפרי. ככל שאתה יותר חבר, אתה יותר מוכן. אם מישהו מה חשב שאיש מכירות זה מעונב, עומד, מדבר, זה לא חבר, זה פסה מהעולם, יש מקומות שכן, יש מקומות שלא, בעסק שלנו בטח שלא. אוקיי, אנחנו בעסק של אנשים, וככל שאנחנו יותר חברים, אנחנו לא בעסק של מוצרים בכלל, אנחנו בעסק של אנשים. אוקיי? שני הלקוחות הרציניים שלי מהקשבה. יפה, אוקיי. ככל שאתה יותר מקשיב, אתה יותר מוכר, ככל שאתה יותר מזדהה, אתה יותר מוכר. תמיד תנסו להבין את הצד השני, ותתחילו במשפט, אני מבין אותך. שי לקח את זה ואומר שזה עובד מצוין. אוקיי, כל מישהו שאומר לך, אתה לא אומר לו, לא, אבל אתה לא מבין. אני מבין אותך. אחרי שאתם אומרים את המשפט הזה, אתם יכולים להגיד כל מה שאתם רוצים. אני מבין אותך, אבל אתה לא מבין. סתם, אני מבין אותך, אבל יחד עם זאת, תדע ש... אוקיי, זה מוריד תדרים, זה מוריד תדרים, זה מוריד התנגדות. זה מוריד... אני לא דביל, מבינים אותי. אוקיי? זה לא שאני עד עכשיו, אתה פתאום משנה לי משהו, מה פתאום? אתה אומר לי בעצם מה שאתה אומר לי, אם אתה אומר, אני הייתי דביל עד עכשיו ואתה היית חכם, לא מקובל עליי, לא רוצה להמשיך, אני מוכן להיות דביל ולהישאר עם אותו דבר. לא, הוא לא רוצה ככה לראות את המסר הזה, הוא רוצה שיבינו אותו. אתה חושב מיצר ההישרדות והיצר השני, שיבינו ויקשיבו לו. הוא היה גם כמה שנים בחו"ל, שבארצות הברית ככה מתחיל פה דבר, אתה בא לבקח פה בית ספר עם המורה, אני אומרת, I understand you, but. זה משפט מפתח אצלם, בזה שהם לא מסכימים איתך לגמרי, כל מה שאמרת, כאילו, לא משנה כלום. אבל אנחנו כישראלים, מאוד קשה לנו מהאגו שלנו, להבין, או... בישראלים מאוד קשה לשמוע את זה. I understand you, but I understand, so do what I say.